ערב טוב לכם. ישראל כבר 58 ימים נמצאת במלחמה, ולכן, על פי הנחיית פיקוד העורף, אין קהל באצטדיונים, אבל הכדורגל בליגת העל חזר אתמול באופן רשמי לפעילות אחרי הפסקה של חודשיים, והמפגש בין מכבי חיפה להפועל באר שבע הוא המשחק שנועל את המחזור השישי בליגת 1-0. הנה השלט שעורר סערה כל כך גדולה בשבוע שעבר, והיום אין כבר מקום, כולם אוחזים בו כמו שצריך. קרן לזכות הירוקים, כמו שאמרנו, משחקת בתלבושת החוץ שלה גם במשחקי בית. זאת הזדהות עם החטופים. כדור מסוכן שכמעט עושה את דרכו אל הרשת, אבל אליאסי עם הרגל לדעתי ועוצר את הכדור. הלילי מחכה ומקבל משרי, יש לו את הזמן. יואו! כדור מסוכן מאוד של ענן חלילי הפעם, יוצא לקרן. שוב מוחמד. עושה לבדש במקום לג'אבר. אבל בדש מסתבך ומאבד. שרי בועט מהמקום. סוף סוף איום למסגרת. וניב אליאסי מתופף יפה ועודף. דאבל פס נהדר, אולי עכשיו חלילי, הנה המסירה לשרי, זה חייב להיות גול, חג'אג' לא יאומן, זה גיבור הרגע. מוריד טוב לאלי מוחמד, יופי של מסירה לעבר חלילי, הוא עם המהירות שלו יגיע אל הכדור הזה, הנה חלילי מוריד לג'אבר, אליאסי לוקח גם הפעם. יש שוער להפועל באר שבע והוא ממש מציל אותה הערב. הנה ג'אבר מכניס לפיירו, כדור לא כל כך נוח אבל פיירו משתלט עליו וגם מסתובב וגם מוציא רוחב, ושוב ג'אבר החוצה. זה היה חג'אג' כמובן עם ההחמצה. איבוד כדור של מכבי חיפה יכול לעלות ביוקר, זה יהיה 1-0. לא, שריף קיוף לוקח את הכדור הזה של ספר. תוציא. הנה ההגבהה וכמעט 1-0 של עבדולאי סק. שרי עם הכדור. מגביע לעבר סק נוגח, וזה הולך פנימה. דין דוד, הדגל עולה לנבדל. תכף נדע אם השער הזה אכן היה צריך להיפסל. אנחנו ראינו אופסייד, וגם השופט בצדק אין שער. שימיץ' נרדם לרגע, אבל מתעורר ברגע האחרון, ושוב מוסר רע לקורנו, ובאר שבע עכשיו תפקיע. חתואל יכול להפקיע, אבל הוא בועט מעל המסגרת, ואם זה לא נכנס, כנראה שנגזר עלינו 0-0. מה עושה אבו עביד? הנה ליאור רפאלוב עם כדור גדול לדין דוד, ואליאסי רק נוגע. מכבי חיפה תנצח את המשחק הזה. דין דוד כובש, אבל כל הקרדיט לאסיסט הגאוני של ליאור רפאלוב, שנכנס בדקה ה-90 כדי לעזור לבאר שבע לנצח, לחיפה לנצח בדקה ה-93. אין סיום דרמטי מזה. מכבי חיפה משיגה ניצחון דרמטי ממש בדקה האחרונה של תוספת הזמן. תראו את השמחה של מסיידגו. 1-0 משער של דין דוד והאסיסט הגדול של ליאור רפאלוב.